לא צריך מלחמה כדי לדבר על הסטיגמה הכי נוקשה והכי קשה שיש בין חמות לכלה. אנחנו הולכים לפגוש היום את מיכל ושואם, שהן קלה וחמות, שהן פשוט שוברות לנו את כל הסטיגמות, הן מסתדרות נהדר, והן פשוט ראויות להערכה ולהערצה. אז אנחנו נלך ונשמע מהן איך עושים את זה במצב הכל כך כל כך מסובך שנוצר. אתה אף פעם לא לבד, דבר איתו הוא שומע, גם בלי לומר אף מילה, גם כשהשמש תשקע, הוא מאיר בתוך לבך. אתה אף פעם לא לבד. שלום. אהלן. איזה מים מהדרך, בוא. מים יהיה מצוין. יאללה. הגעתם ביחד? בטח. כן, אספתי את שואם מתל אביב, וצאר, הנה אנחנו פה. מה זה אספת? זה לא בדרך שלך. באתי במיוחד. זה לא אספת, הלכת להביא אותה. כן. אוקיי. שלום. תודה שבאתם, זה מרגש ומרגש תמיד, ואני לא יכולה להתחיל ממשהו אחר, חוץ שבמטבח פתאום עשינו הקשרים, שאת היית בטיול עם שאולי, אז... נכון. נדבר על זה רגע, כי אני לא מתאפקת, ואז כן, נתחיל. כן, אין בעיה, נכון. אז ממש לפני שנה בערך, הייתנו בדרום אמריקה, ופשוט פגשנו את שאולי. טיילתם כן. את ורותם, שכבר נכון, הייתם נשואים. נכון, כן. Mm-hmm. זה היה ממש בערך שנה אחרי החתונה. טיילנו ככה אחרי הצבא, שנינו היינו קצינים, זה היה טיול גדול של שנינו. ובעצם פתאום ראינו את שאולי, בחור כזה מקסים. זה היה באיזשהו טרק כזה, הקפו, היה קור אימים. כן, אז ראינו אותו, וישר החיוך שלו כזה, היה ממש כיף להכיר אותו. יש לי גם תמונות איתו, עם הערים המושלגים ברקע. וואו. כן, היה בהחלט בחור מיוחד גם שאולי. העולמות מתחברים. טוב, אז אם אחרי זה עוד יזדמן, אז נדבר על זה, אבל באנו לדבר קצת עליכם ועל רותם, הבן הגדול שלכם, הבכור? לא, השני. השני, כן. אז בואי תספרי קצת, מיכל. רותם היה בן 24. הוא באמת אח אחרי רועי, אחר כך באמת רותם. אחריו יש לנו את אדווה, שהיא קצינת סימולטור בחיל האוויר. היא בצבא, הייתה בשירות סדיר, עכשיו היא כבר בקבע. ויש לנו את נוגה, שהיא בת 16, בכיתה י' א'. רותם היה נשוי לשואם, היא המדהימה. הם היו נשואים שנתיים וחצי. הוא נולד באורנית, גדל באורנית. בחור מיוחד, מלא אופטימיות, שמחת חיים, אהבה, מלא באהבה, באמת, אהבת טבע, המון אהבת אדם, אהב מאוד את שואם. אתכם, את המשפחה. כן. הוא היה סמך מפה ביחידת יעלום. בשירות הסדיר שלו הוא עבר באמת מסלול מאוד תובעני, אבל כל פעם שהוא היה יוצא הביתה, הוא היה ככה, את יודעת, כן, הכל בסדר, יכולת לחשוב שהוא עושה איזה טירונות כלל צהלית, קראו לזה בזמן. אה, הוא לא עשה מזה עסק. ממש לא עשה מזה עניין. מה, והוא כזה פייטר כזה? זה מתאים לו? נונשלנט הזה? כי אני יודעת מהבן שלי שזה חתיכת מסלול. כן. זה נחשב אחד המסלולים, ההכשרות הכי ארוכות בצבא. נכון, שנה וחצי. כן, הכשרה ארוכה מאוד, ובאמת מאוד מאוד תובנית. רק, אני חושבת, רק אחרי כמה שנים הוא התחיל ככה לספר לנו מה הוא עבר במסלול. כן, פשוט אני חושבת שרותם בן אדם מאוד מאוד חזק. כי הוא גם חזק מנטלית. הוא פשוט, יש לו יציבות נורא נורא פנימית וחזקה, זה פשוט נורא משפיע. על הכל, בעיקר בדברים כאלה. מה, שתוך כדי העסק זה נראה לו לא כזה. נכון, נכון. וכך הוא התייחס גם למלחמה?
אני חושבת שקודם כל למלחמה הוא יצא עם המון תחושת מחויבות ומשימה, ממש משימתיות בלתי מתפשרת, באמת, הוא היה מאוד נחוש. מעט הפעמים שהוא כן יצא וככה נפגשנו ואחר כך נפרדנו, אז המסר שלו כל הזמן היה, אנחנו בטוב, אנחנו חזקים, אנחנו נחושים. הוא הדביק אותך ב... הוא הדביק אתכן ב... רגע הזה של... ברוגע הזה, אני יודעת משאולי שהוא ממש הדביק אותנו בתחושה שהם עושים, מעבר לזה שהם ברור שהם עושים את הדבר הנכון וזה, הם עושים את זה גם טוב. כן. ואפילו צביקה שהוא מגד בשריון, בעלי, הוא לא דאג. גם אתם הרגשתם את זה ככה? אני חייבת לחלק את זה לשניים, אוקיי? באמת, מהשביעי לאוקטובר עד הפעם האחרונה שנפגשנו, זאת הייתה הרגשה שלנו, באמת. מוצאי שבת של חנוכה, נפרדנו ממש בתחושה של מועקה קשה. אני הרגשתי 10 ימים שאני לא מצליחה לנשום, לא מצליחה לקחת נשימות עמוקות. ובאמת כשבאו לבשר, אני פשוט ידעתי לאן לוקחים אותי. איפה היית? הייתי בפגישת עבודה במשרדי הרשות לחדשנות בירושלים, הייתי באמצע ועדה, שלפו אותי מהוועדה, אמרו לי בואי בואי רגע. ואיך שיצאתי מהחדר ישיבות, אמרתי להם, אני לא הולך, זה לא היה אנשי צבא. אנשי הרשות שם רצו לקחת אותי לאיזה חדר צדדי. אז אמרתי לאותו בחור, אני לא הולכת איתך, אני יודעת לאן אתה לוקח אותי. איך ידעת, תגידי? ידעתי. תחושה של אמא, אולי. כן, ידעתי. ידעת כי את היית בחרדה כבר, כאילו משהו באנרגיות של ה... מה? זה באמת היה מרגע הפרידה האחרון שלנו. זה לא היה קודם. זה פשוט היה מהמפגש האחרון הזה. שדווקא בו הוא הרגיש גם את ה... כן, את הלחץ. את הלחץ מפגיד. הוא הרגיע אותם, הוא חיבק אותך, אמר לך, אמא, יהיה בסדר, אנחנו חזקים. חייך אליי ככה בחיוך רחב, אמר לי, אמא, אנחנו בטוב, אנחנו חזקים. אז הוא ניסה לזה, אבל זה לא עבד לו. לא. ואת שואן? אני הרגשתי כבר מהשביעי באוקטובר תחושות רעות. אני הייתי ממש לא בטוב מהשביעי באוקטובר. וזה מתאים לך לא להיות בטוח? לא, בכלל לא. בכלל לא. אני ממש בן אדם אופטימי, וכאילו ממש מאמינה שיהיה טוב, וכזה מאמינה בטוב, ופשוט ממש תחושות לא טובות. אמרתי גם לרותם שאני נורא מפחדת, ושאני מאוד מאוד... שאני מרגישה שמשהו רע עומד לקרות, שאני כאילו לא בטוב, אין, יש לי תחושה לא טובה. והוא כאילו, כמו תמיד, הוא ממש הרגיע אותי. הוא באמת גם האמין שיהיה טוב, הוא באמת האמין שלא יקרה שום דבר. מה, ואיך עברו עלייך? זה בכל זאת כמעט 4 חודשים. איך? כן. לא, חודשיים. חודשיים, נכון, חודשיים. את יודעת איך אני יודעת? זה נהרג בדיוק שבוע לפני שבוע. נכון, נכון. עברו בצורה קשה. הייתי פשוט מאוד עצובה ו... במין כזה, כאילו כמו תחושת חרדה כזאת, שאני לא יודעת איך, כאילו, שאין שום דבר שיכול לפתור אותה, כאילו, כי פשוט זה יושב לך בבטן, זה יושב לך בלב, התחושה הזאת, והיא לא עוזבת אותך. אבל כאילו מה שעזר לי בו, כאילו כזה בחודשיים האלה, באמת היינו גם מדברות הרבה, היינו כזה אחת עם השנייה, מדי פעם, מדי יום, טיפה להרגיע ולהגיד יהיה בסדר. אתם גרים בעצם? נכון. ביחידת דיור אצלנו. נכון. אתם באורנית? נכון. אני ורותם בזוגיות 7 שנים. היינו בזוגיות 7 שנים. אנחנו מכירים מגיל 17. מיכל מכירה אותי עוד שהייתי בסוף כיתה י' ב'. אני בת 24, אז... את גם מאורנית? לא. בית שמש. יש גם, שנינו היינו קצינים בצבא. אני השתחררתי גם כזה לא מזמן, לפני בערך שנה. אז היינו מאוד עמוסים, בשירות מאוד משמעותי, אז ככה... איפה היית בצבא? עשיתי כל מיני תפקידי פיקוד, הייתי מק"י טירוני, הייתי מ"מ טירוני, הייתי מפקדת בהשלמה לקצונה, ובסוף הייתי סמך מ"פ בבת 7. הייתי בסך הכל 4 שנים בצבא. וואו. כן, היה לנו קשר בעיקר בסופי שבוע. זהו, איך היה לך זמן לזה? נכון, פשוט בעיקר בסופי שבוע. אנחנו כל הזמן אמרנו לכולם שהכל אפשרי. הכל אפשרי, הכל אפשרי, אם רק מספיק רוצים, אם יש אהבה גדולה, אם יש חיבור שהוא... מדויק. שהוא מדויק, הכל אפשרי. כן, את יודעת ש...
בלילה, לפני הלוויה, אחרי שהודיעו לנו, אז התחושה האינסטינקטיבית הראשונה שככה קפצה לנו הייתה, בשביל מה שמה הייתה צריכה את זה? בשביל מה הייתה צריכה את הצער העמוק הזה? אבל את יודעת, ככה, ונשארנו עם, עם התחושה הזאת ככה קצת זמן, אבל אני חושבת שכאילו גם במהלך השבעה כבר הבנו שבעצם הם שניהם זכו. אז בטח, את יודעת, אנחנו בתור הורים של רותם מאושרים שהוא הספיק וזכה לדבר הזה, אבל גם, את יודעת, שאנחנו מסתכלים על שואם, ואנחנו, כאילו, בשבילנו היא כמו, היא בת שלנו, ואנחנו מדברים על זה הרבה, שאנחנו משפחה לתמיד. זה מדהים שאת אומרת שבלילה לפני הלוויה, על זה חשבת. כן. שבתכלס לא באמת חשבת עלייך, אלא חשבת על אשתו של הבן שלך. תראי, חלק מזה זה שהסיטואציה שברור שאף אחת מאיתנו לא הזמינה, דמיינה, חלמה, חשבה, זה מה שנכתב בשבילנו. אנחנו ילדנו את הבנים וגם הבאנו אותם... ואחר כך הם כבר לא שלנו. נכון. אני תמיד אומרת שילד זה איזה פיקדון, וברגע שהוא נפש בפני עצמו, כן, אני חושבת שאתם, כאילו כבר, כאילו מההתחלה ראיתם שיש בינינו אהבה מאוד מאוד גדולה. נכון. וכשאתה רואה משהו שהוא כך טוב, אז כאילו טיפה יותר קל לך לשחרר, כי אתה יודע שאתה שולח אותו לאיזשהו מקום בטוח. ואני חושבת שזה מה שהיה, כאילו... אני זוכרת ששואם מספרת לנו שכשהם החליטו שהם רוצים להתחתן, והם פחדו להגיד לנו. כי חשבנו שאנחנו ילדים. אמרתי לראות, אנחנו בני 21. זה לא ממש צעיר, אמרתי, זה צעיר. כי זה באמת הרגישה של שני ילדים. שני ילדים, כן. וברגע שהוא סיפר לנו, זה פשוט היה רגע של אושר צרוף, כי אני חושבת שלחיי נישואין, הגיל הוא חסר משמעות. אני לא מדברת על גיל צעיר, כן, אבל הוא חסר משמעות. כל עוד יש באמת את הקשר הטוב, את הכבוד ההדדי, את הדחיפה של אחד של השני, הפרגון, באמת זוגיות שהיא מדהימה. אז ברגע שאנחנו ראינו את זה, רק חיכינו שהם יבואו ויגידו לנו שהם החליטו להינשא. אז ברגע שהוא אמר, אז זה כמובן הייתה שמחה גדולה. כן. נכון. ואני אשאל אותך שואה, מה חשבת בלילה לפני הלוויה? אני חשבתי שיכול להיות שזה אולי טעות. אני אמרתי, עדיין לא היה מקרה שכבר הודיעו, ואז חזרו בהם, היה איזשהו מקרה אחד שבסוף, מקרה אחר, אבל מקרה כזה עדיין לא היה. אז אני הייתי בטוחה שבשש בבוקר הם הולכים להגיד לי שזה כנראה טעות, ואני הייתי במין כזה הכחשות בכלל של הסיטואציה. ואז הגיע שש בבוקר ולא הגיע אף אחד. פרסמו את זה בתקשורת, והבנתי שלא, שזהו, שזה אמיתי, ושזה באמת באמת קרה. וזהו, אבל הלילה הזה זכור לי בתור פשוט גיהנום, כאילו. כמעט ולא זוכרת ממנו הרבה, אבל רק זוכרת את השעה שש בבוקר שחיכיתי ככה. חיכיתי שיבואו אנשים. מי היה איתך באותו לילה? אז כאילו כמובן, כל המשפחה שלי, ההורים שלי. הם היו איתי, וליוו אותי. אני גם לא ישנתי לבד. החיות שלי הגיעו וישנו איתי. מאז כמעט ולא נמצאת לבד, כאילו ממש מוקפת במשפחה ובחברים ובחברות. וזה טוב לך שמוקפים אותך? כן, אני חושבת שזה חשוב. כאילו שום של פעם, שום של לפני המקרה, ממש לא, אני מאוד בן אדם של כזה להיות לבד, אני ורותם, כזה... אני עם עצמי, אבל מאז המקרה אני חושבת שזה חשוב לי. ושזה גם עושה לי טוב. ואני מבינה שממש לא מזמן בעצם עזבת את הבית שלכם, את היחידה דיור. נכון, את היחידה דיור. עברת ל? אז אני גרתי אצל ההורים שלי בבית שמש, בעצם 4 חודשים. גרתי איתם עד שהרגשתי שמתאים לי כזה לעבור לגור לבד בדירה בתל אביב. ממש עברתי השבוע. וואו, ממש עכשיו. ממש עכשיו, כן. עוד עדיין בארגזים. כן, חושבת שזה היה לי נכון, כזה לגור אצל ההורים שלי בבית שמש, למרות שזה היה מעבר מאוד מאוד לא פשוט לחזור לחדר שבו גדלתי,
לחזור רגע לגיל 17, לארון בגדים, למיטה, זה היה מאוד לא פשוט, אבל מצד שני הייתי צריכה את התמיכה מההורים שלי ואת את הסביבה הזאת. עד בעצם עכשיו שהרגשתי שאני יכולה לצאת קצת לעצמאות, וגם עכשיו חברות ישנות אצלי כמעט כל, כאילו ישנו אצלי כבר, בנו לוז. רשימה, באמת? בנו לוז, חברות, אחיות שלי יבואו כנראה היום, ככה, כאילו לא משאירים אותי דקה לבד, ואני חושבת שזה איזשהו פתרון. את לא היית צריכה לבקש את זה. לא, אני לא צריכה לבקש שום דבר. איך היה לך המעבר? לכם? קשה. אנחנו נדהמים משוהם, ומהיכולת שלה בעצם לעשות את הצעד הזה, שהוא קשה מאוד גם לה. אבל כן, אנחנו מבינים שאנחנו משפחה לתמיד. בכל דבר ובכל צעד ששוהם תעשה, ואנחנו מאחלים לה את כל הטוב, עם כל הקושי שלנו. יש לי מין, רצות לי שתי מחשבות בראש, ומצד אחד אני כל כך הייתי רוצה לשמוע יותר על רותם, ונשמע לי שהוא הבחור, גם מה שקראתי וגם אני רואה אתכם, ואני אומרת, חייב להיות שהוא היה משהו מיוחד, ובעיקר מה שאמרת, מתוק ואיש אמת ואיש של עין טובה. ומצד שני אני מסתכלת על שתיכם, ואני בקליניקה פוגשת כל כך הרבה ענייני חמות וקלות, ואיך זה עובד? פשוט ביחד. אנחנו, יודעת, אני זוכרת איזה משפט ששוהם אמרה לנו עוד בלילה הראשון שהודיעו לנו, וההחלטה הראשונה שאת צריך לקבל זה איפה לקבור את רותם. ואני חושבת שהרגע הזה הוא בעצם מסמל את ה... הבנה של כולנו שאנחנו פשוט חייבים להיות ביחד. רק הביחד הזה הוא זה שגם מחזק אותנו, גם מאפשר לנו להתקדם. זה בעצם הייתה החלטה של שוהם. אבל צריך לוותר. נכון. זאת הייתה... כל הזמן בשביל להיות ביחד? כל ההחלטות, בגלל שרותם היה נשוי, אז כל ההחלטות הן החלטות של שוהם, למעשה. אבל אני פשוט מאמינה שבסוף, נכון, אנחנו היינו נשואים, אבל... ויש לו הורים לרותם, ויש לו הורים שהוא מאוד אהב, ושהם אהבו מאוד את רותם, ושאין שום סיבה שזה פשוט לא יהיה ביחד. ואני לא חושבת שכאילו נעשו כאן איזה שהם ויתורים שהרגשנו שאנחנו מוותרים על איזשהו משהו שהוא גדול מדי עבורנו. אבל לא, אני שומעת שאתם רואים הרבה עין בעין את הדברים, אבל... כן. לא היה מקום שאמרתם, לא, אני רוצה ככה, אבל בשביל הדבר הגדול הזה אני אוותר, או זה נשמע כאילו אתם... אני חושבת שהמילה ויתור היא לא מדויקת לסיטואציה, כי ברור שיש דברים שאנחנו לא תמיד מיד חושבים אותו דבר, אבל יש שיח. זאת אומרת, אנחנו מדברים על הדברים, נתתי את הדוגמה של המקום קבורה, לא מיד חשבנו אותו דבר, אבל הייתה שיחה. התלבטנו והיה... ביחד. כן. כאילו, זאת תמש... מה הייתה התלבטות? או בסגולה. איפשהו קבור. או ב... הר הרצל. הר הרצל. מה את רצית? אני רציתי בהר הרצל. אבל בסוף הבנתי שאני גם רוצה בסגולה, ושזה נכון לכולנו שזה יהיה בסגולה, שזה יהיה קרוב לבית. אבל רציתי כזה כי... מבחינתי זה היה הר הרצל כזה, כאילו משהו מאוד כזה גדול, אבל כשבאמת דיברנו על זה לעומק, ושבנו ודיברנו על זה נכון, כאילו לפחות איזה שעה התלבטנו. הבנתי שזה הכי מדויק עבורנו. אפילו אני בתור ירושלמית, שבאו ואמרו איפה לקבור את שאולי, ואנחנו גרים כבר 30 שנה ברעננה, עדיין אמרתי לעצמי, רגע, הר הרצל. כן. אני מבינה את הר הרצל, הדבר... איפה קבור ברעננה. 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 אני אפילו לא אמרתי את זה, זה היה בלב שלי. שוהם בעצם אמרה שרותם היה במידה מסוימת מאוד מחובר להר הרצל. נכון, הוא עביר שם המון הדרכות, והוא כאילו מכיר את ההר הרצל בעל פה, הוא... וואו. כן. אז באמת האינסטינקט של שוהם היה הר הרצל, ולרגע גם אנחנו ככה, את יודעת, נדלקנו, אבל התחלנו לחשוב על זה קצת יותר. כאילו עמוק, הבנו שיותר נכון שזה יהיה בסגולה. הנקודה של השיח היא קריטית. נכון, תקשורת טובה, וזה ממשיך עוד עכשיו. נכון, וזה גם ממשיך בעתיד. אז אני אשאל את השאלה יותר שבטוח עומדת לפתחיכן, ובטח אלייך.
שאת כל כך בקשר טוב עם ההורים של רותם, והוא נשמע כזה מהמם, ומה את חושבת על העתיד, והאם זה במחשבות שלך? או בטח גם את חושבת על זה בכלל? אני אגיד שזה כן במחשבות. כבר מההתחלה היו הרבה אנשים ש... הרבה אנשים אוהבים להגיד גם כל מיני דברים, אבל הרגע אני שנייה מדברת על עצמי, איך אני רואה את זה, אז כן, אני כאילו בת 24, אני בחורה צעירה, אני יודעת שאני אתחתן, אני יודעת שיהיה לי עתיד, אני יודעת שאני אקים משפחה, אני יודעת שזה יקרה, כאילו, זה יקרה מתישהו, אני יודעת שבסוף גם יהיה טוב, וגם אני אהיה מאושרת, ואני גם אהיה שמחה, וזה לא יפגע בשום דבר ממה שיש לי כאן עם המשפחה של רותם. המשפחה של רותם תמיד תהיה המשפחה שלי. כמו שאני תמיד אהיה נשואה לרותם. רותם הוא בעלי. עם כמה שזה, כאילו, יהיה עצוב וקשה, אבל אני תמיד אהיה אשתו של רותם. כמו שתמיד אני אהיה חלק מכם. אנחנו תמיד אומרים ש... יש פה משחק הדין, זה אומנות כזאת של לחבק ולשחרר. כי באמת, כמו שאת אומרת, אנחנו רק רוצים לחבק את שורם וזהו, אבל אנחנו גם רוצים שיהיו לה חיים טובים ושהיא תתקדם. אז אחד הדבר, זה עוד דבר שאתם אומרים, שיש איזה אמון מאוד מאוד בסיסי, שאני קוראת לזה, יש לזה איזה הרבה ביחד שלא יעיב על שום דבר. בסדר? זה אני שומעת. ואני לא רוצה להיות מאלה שמחפשת רק את הרע, אבל אני יודעת איך אני הולכת לישון בלילה, או לפעמים, לא תמיד. לפעמים אני פשוט הולכת לישון, כמו שאת אומרת, לפעמים זה רק דברים טכניים. אני שואלת אותך, מיכל, איפה המקומות שהם כבדים עלייך, שאת בעצם מצד אחד נורא רוצה גם להגן על שוהם, ויש לך איזה נקודות שאת אומרת, וואי, אלה נקודות לא פשוטות בשבילי. איפה זה פוגש אותך? כן, תשמעי, העזיבה של היחידה, זה היה רגע מאוד קשה, כי הנוכחות של שוהם זה גם הנוכחות של רותם. זה למשל היה רגע קשה. אסי הוא לגמרי החבר הלא טלפוני. כן, אבל יש גם... יש לנו תמיכה מאוד טובה, גם מהמשפחה שלנו, הקרובה, מחברים. באמת, אין לזה סוף, וזה מפתיע ומרגש כל פעם מחדש וכל רגע מחדש, וזה בעוצמות גבוהות, וזה מדהים, וזה מה שאנחנו צריכים. זה נשמע משהו שמאוד דומה ביניכם, שהיה לא לבד... כן, גם אומרים לנו בכללי שאנחנו יחסית דומות. נכון. אולי זאת הסיבה גם שקל לנו להסתדר. אין ספק שכשאתה רואה עין בעין דברים, אז ברור שקל להסתדר. אבל אני גם את זה לא קונה עד הסוף, צריך גם בזה לעשות מאמץ. ונורא מקסים בעיניי שאת... יש לך איזה כיבוד הורים בסיסי, שאת מסתכלת על מיכל, ואת אומרת, שמי, רוצים כל כך אהב אתכם, ובסוף אתם ההורים שלו, ואני חושבת שככל שאת יותר ככה, אז גם את, מיכל, יותר יכולה ל... נכון. זה ממש יד רוחצת יד. הדדי. כן, תראי, אין ספק שמאז התקרית, מאז שרותם נפל, הקשר שלנו עם שוהם הוא התהדק. ברור שהיינו מחוברים קודם, ואהבנו, וכיבדנו, אבל היה לנו את רותם גם, שהוא היה יותר המתווך. כן, כן. ועכשיו הוא יצא מהתמונה, אז כולנו חשופים אחד לשני. אני ראיתי את השרשרות שלכן, ואמרת שיש איזה סיפור מאחורי השרשרת, שכתוב עליה בכתב יד של רותם. את רוצה רגע לשתף אותנו? אני רואה אותה שרשרת, כן. אבל כיתובים שונים. נכון. רותם החליט, אחרי שהוא נכנס לעזה, שהוא רוצה ככה לתעד את הדברים שהוא עובר והוא חווה במהלך הלחימה. וכשהביאו לנו את החפצים, אנחנו לא ידענו את זה, אבל כשהביאו לנו את החפצים שלו, מצאנו פנקס, רותם היה סמך מפה, והיו לו המון מטלות ומשימות ו... וככה היו לו כל מיני פנקסים עם רשימות שהוא ככה הכין לעצמו. ופתאום באחד הפנקסים מצאנו ממש טקסט שלם שהוא כתב ביום ה-12 שהם נכנסו לעזה, שהוא פשוט תיעד את כל הפעולות שלהם והמעשים והתחושות, גם כמפקד, גם מול החיילים. וככה בתוך הטקסט הזה הוא גם שיבץ תחושות שלו וחוויות ומחשבות.
וככה, בין הדברים גם הוא כתב שהוא קורא שוב ושוב במכתבים ששואם ואבא ואמא כתבו לי, וזה מחזק אותי. אז ככה שואם ראתה את הטקסט הזה והיא ככה נדלקה, והכינה לשתינו שרשראות לה, היא כתבה את השלח לתמיד, חרטה על השרשרת, שזה בעצם היה הדרך שבה רותם תמיד סיים מכתבים שהוא כתב לה, והוא כתב לה הרבה מכתבים. כן. ומתוך הפנקס הזה היא בעצם הוציאה את המילים מחזק אותי, והיא... אז אתם הולכות לגלל את עם אותם שרשראות. נכון, כן. אני צוחקת ששואם מתחשטת אותי. וגם יש לכם עוד שרשרת. נכון. עם התמונה של רותם. את הולכת עם זה? כן, זה מדי פעם בימים שקצת קשה, ואני לא רוצה שיפנו אליי, או שידברו איתי, או שזה, אז אני עונדת את השרשרת הזאת, ואני מרגישה שאנשים רואים אותה, וקצת... וואו. וקצת משחררים. קצת לי רעיון, כי לי יש שרשרת שכתוב עליה מאחורה, שאולי, זה לא מספיק ברור. לא, אז צריך משהו קצת יותר דומיננטי. לפנים, לפנים. כן, וזה עובד. זה עובד מעולה. ממליצה. אוקיי. את יודעת, אמרת לי שאת בת 24, וממש ממש אני מתקשה לקרוא לך את ה... איך קראת לזה? א', כן, אנחנו לא... קשה לקרוא לך אלמנה. כן. יכולה להגיד לזה מילה? כן, אני אגיד שכאילו בחיים לא דמיינתי שדבר כזה יקרה. ושאני אהיה אלמנה בת 24, תמיד כשאני... לפני המקרה, כשחשבתי על מישהי שהיא אלמנה, תמיד דמיינתי מישהי מבוגרת, שכבר חוותה דברים בעלה, והגיעה לאיזשהו שיא של עושר, והספיקו להקים משפחה, ו... לחוות באמת הרבה חוויות, ומבחינתי להיות אלמנה בת 24 זה זוי, זה כאילו לא קשור אליי. אני פחות אוהבת להשתמש במילה הזאת, כי היא קשה. היא כאילו מכילה בתוכה כל כך הרבה דברים שהם מורכבים לי. ויש לך קשר עם אלפיות אחרות? כן, כן, זה... כי זה כן. כן, זה כן. אם את רוצה מישהו שהכי מבין אותך זה. חד משמעית, זה גם שם אני אומרת להם מראש. לא אומרים כאן את המילה הזאת. אוקיי. אני מיישרת איתן קו כי... לא צריך להגזים, את אומרת. כן. ואיך לך מילת השין להיות אמא שקולה? לא, עם הסמנטיקה אין לי... אין לך עניינים. אין לי עניין. אבל גם לנו יש, אנחנו קוראים לזה, או יותר נכון, אדווה, הבת שלנו קוראת לזה, החברים החדשים שלכם. כן. גם לנו יש. כן, שזה, אני חייבת להגיד... חברות מיוחדת. כן. היא מאוד משמעותית. היא באופן מעניין, היא לא סובבת סביב הבנים. אפילו כשהיינו, נסענו ליער הסודי בכפריסין עם קבוצה של הורים, וככה באמת לא דיברנו על הילדים, עד כדי כך שהמובילה של הקבוצה אמרה, אתם לא רוצים לספר על הבנים? זה כן... קבוצה שהיא הופכת להיות משמעותית עבורנו. דרך נוספת להתמודד ולייצר סוג של קביים, לא יודעת, קריות. לגמרי קביים. כן. קביים זה המילה שמדייקת את זה, כי בתכלס קשה ללכת. כן. אני מרגישה שגם במפגש שלנו היום, שאנחנו יכולות לשבת נראה לי 4 שעות ולדבר, לא דיברנו הרבה על רותם, אבל הוא כאילו היה פה, ואני שואלת את עצמי, מה הוא היה אומר לכל אחת מכן, אם הוא היה שומע, רואה את הרעיון הזה? לא, קודם כל הוא היה, כאילו, רותם היה מאוד צנוע. רותם היה מתפחלץ במקום. כן, הוא היה מתפחלץ. כן. בעיקר נראה לי מזה הוא היה נדען בכלל. למה? הוא היה גאה בך מאוד. כן, הוא היה גאה, אבל תוך כדי הוא גם היה קצת בהלם. אבל כן, כאילו רותם היה מאוד צנוע. וחשובה לו גם נורא הפרטיות שלו. וכאילו, כמו שאמרתי גם למיכל, בסוף רותם הוא שלנו, אבל... מאז שזה קרה, רותם הוא כבר... הוא כלל, כן. אבל באמת ככה, אם אפשר כמה מילים באמת עליו, אנחנו כמובן נחשפים עכשיו לכל מיני סיפורים ודברים. אנחנו הכרנו את רותם, אבל העוצמה של היכולת מנהיגות שלו מתוך באמת ענווה, הוא היה סמך במפה, הוא היה הכי צעיר ב... מבין כל החיילים שלו, הוא היה במילואים, ובכל זאת, הייתה כל כך הרבה הערכה כלפיו, וזה מאוד מרשים לראות. וגם עכשיו מגיעים אלינו חיילים שלו, עוד שהוא היה מפקץ שלהם
ביחידה, ביעלום, ומספרים לנו כל מיני דברים עליו, אנחנו מוצאים גם כל מיני טקסטים שהוא כתב, וזה פשוט באמת מחזק את כל מה שאנחנו הכרנו, אבל זה פתאום נהיה מאוד משמעותי. אתה יודע שהוא כותב, כשהוא בקורס קצינים, הוא כותב משפט כמו, צריכים אותי כאן, אז אני כאן. הוא פשוט בחור מאוד מיוחד, ואני כן רוצה לסיים במה ש... לפחות את הקטע הזה, במה שאחותו אדווה ככה אמרה לנו בסיום השבעה, שזה מאוד משמעותי. היא אמרה, כולם אומרים שרותם מת כמו גיבור, אבל חוץ מזה שהוא מת כמו גיבור, הוא בעצם חי כמו גיבור. וזה... ועם המשפט הזה אנחנו הולכים, כי הוא פשוט כבש את העולם. זאת אומרת, הוא לא השאיר דבר אחד בחיים הקצרים שלו שהוא לא נגע בו, ושהוא לא עשה, ושהוא פספס. אנחנו כן בטוחים ש... כאילו, אין לנו תחושת החמצה על הדברים שהוא לא עשה. כן. וזה מחזק אותנו. כל הזמן אומרים את זה, שכן, אנחנו חיינו חיים מלאים ומאושרים, וחיים באמת מדהימים, וכאילו, זכינו, ונכון, אני עכשיו אחיה בתחושת פספוס. פספוס, שאני לא הספקתי, כאילו... לא הספקתי לחיות עם רותם עד גיל 120, ולא הספקנו להקים משפחה. ואני כל כך שמחה שאין לי תחושת פספוס על מה ש... על כאילו מה הייתם ש... הייתם יכולים. כן, וזה קצת מנחם. כי אנחנו חיינו כל הזמן בידיעה שאין, אנחנו חיים בשביל לטרוף את העולם, והספקנו לעשות המון דברים שהמון זוגות בטווח גילאים שלנו, אם לא יותר, לא הספיקו. אבל פשוט מאוד אהבנו לחיות. זה מדהים שאני רק רוצה לסכם את מה שאנחנו, את המפגש שלנו היום, שבתכלס, כשמישהו חי בתחושת מלאות, לא מוחמץ, אז הוא יכול גם לעבור הלאה. זאת אומרת, את לא אוכלת את הלב על מה שלא היה, אלא כל כך היה עם תחושת מלאות, שזה נשמע כאילו את עם סכים של הרבה. נכון. כדי להמשיך, לא בבחירתך, אבל כדי להמשיך הלאה. כן. ועוד נקודה קטנה, רותם היה ג'ינג'י. אז אנחנו בחרנו לנו את הצבע הכתום, בתור משהו שהוא ככה, אתה יודע, מייצר לנו ככה נקודות של רותם בחיי היומיום שלנו. למשל, כולנו עברנו בוואטסאפ ללב כתום. וביום שישי, כשאנחנו קונים פרחים, אז תמיד יהיו פרחים עם משהו כתום. וככה, אז הצבע הכתום הוא הפך אצלנו למשהו עם עומק ומשמעות. שהכתום ימשיך להאיר לכם את החיים. ובעזרת השם שתהיו עם כוחות, שנהיה כולנו עם כוחות להחזיק את המסע הכתום הזה. תודה רבה רבה שבאתם, אתם פשוט מהממות. תודה רבה. תודה.